הקיסרות האוסטרו-הונגרית חדלה להתקיים בתום מלחמת העולם הראשונה. ב-1919 האדמירל מיקלוש הורטי נתמנה לעוצר הממלכה. כעבור שנה, בהסכם טריאנון, כפו מעצמות המערב המנצחות על ממשל הורטי גבולות חדשים. שני שליש משטחה ואוכלוסייתה של הונגריה הועברו לידי שכנותיה צ'כוסלובקיה, יוגוסלביה ורומניה. ממשל הורטי ניהל מדיניות פרו-גרמנית שנראתה לו כדרך הבטוחה ביותר להשיב להונגריה את השטחים שאיבדה. אך טבעי היה שהונגריה הייתה למדינה הראשונה שהצטרפה בנובמבר 1940 לכוחות הציר, גרמניה, איטליה ויפן. ואכן, חלק גדול מהשטחים שנלקחו ממנה בהסכם טריאנון הוחזרו לידיה. בשטחים אלה חיו מאות אלפי יהודים דוברי הונגרית. מספר היהודים הכולל של הונגריה המורחבת זינק לכ-900 אלף נפשות. הונגריה ניהלה מדיניות אנטי-יהודית, והחל משנת 1938 חוקקה מערכת חוקים מקבילה ופוגענית. אנחנו ידענו על המתרחש בפולין, על השמדת יהדות פולין. הגיעו אלינו, הגיעה לנו אלינו חברה שהיא סיפרה, אני מדגיש, אנחנו האמנו לה. המפנה הגדול חל באוקטובר 43, כאשר הצליחו שתי חברות לברוח מפולין ולהגיע להונגריה וסיפרו על מחנות ההשמדה. ולא היה סיבה לפקפק בדבריהם. שמענו תיאורים ממה שהולך בקרב היהדות בפולין. בלענו כל מילה, ולומר את האמת, לא האמנתי. הוחלט לאור זה לקיים איזשהו מפגש איתם. שבוע ימים להגיש רק לזה. ולמעלה מ-70 נערים ונערות נאספו בבלטון בוגלר. חוק הגיוס לצבא חל על כל הגברים בהונגריה. מאחר והשלטונות לא רצו לתת נשק בידי היהודים, גייסו אותם ליחידות של שירות עבודה. הם בנו ביצורים, חפרו תעלות, פינו מוקשים, פינו הריסות וכדומה. הם הוחזקו במשטר צבאי, סדיסטי, ספוג שנאת יהודים. יחידות רבות הועברו מאוחר יותר לחזית באוקראינה, שם מתו אלפים ממחלות, מקור ומרעב. אני ב-43 אמור הייתי להתגייס, יום לפני זה קיבלתי את צו הגיוס. לא קיבלתי אותו ליד, משום שמי שרצה למסור לי אותו, השוטר, ואמרתי לו שזה לא אני. הייתה לי תוכנית ארוחה מראש. עזבתי באותו היום, נסעתי לבודפשט. אני לא שם את ראשי בלולאה של התליה. אני לא מתגייס. באותו יום לא יכולתי להישאר בעיר שלי. אז עברתי לגור לבודפשט, ושכרתי דירה בשם התעודות של בקוני, והתחלתי לחיות בשם זה. אני אז בן 18, קניתי לי בגדים של הנוער הפשיסטי ההונגרי. התלבשתי, לקחתי את המסמכים שלי, ההורים ליוו אותי עד השער, ונפרדנו. אמא, אבא, ושתי החיות. לנצח. בליל סילבסטר בנובה מסטו, בבית הכנסת, עשינו את המועצה.
ודנו שם מה בעצם מה לעשות, איך להמשיך. אמרנו שבדרך מוגברת צריכים להעביר אנשים להונגריה, כי קיבלנו מהונגריה דוחות כבר של עלייה, שיש אפשרויות עלייה ויש עלייה, והוחלט שאני צריך לצאת להונגריה. ובהתחלת, בימים הראשונים של 44 עברתי את הגבול. אני הייתי בבין אלה שהוחלט עליו שיעבור להונגריה. איכשהו במתח די גדול עברנו את הנסיעה הזאת עד בודפשט. ירוקים לגמרי בעיר הזאת, יצאנו מתחנת רכבת, מצאנו את הכתובת, עלינו במדרגות, צלצלנו בדלת, באותה שנייה נפתח אשנב בדלת, ובלי לשאול מילה מישהו אמר לנו כתובת אחרת. צלצלתי בדלת של המשפחה הזאת, ויצא מישהו מזה. אני אומר לו, אני בא עכשיו מסלובקיה, אני הבן של פרידה, שהייתה בת דודה שלו. הוא מסתכל מסביב, פרוסדור ארוך, ופחד, שקט, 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 פחד נורא. ואנחנו כל הזמן עומדים בדלת. בדלת, הוא אומר לי, תראה, אני לא מצטער, אני לא יכול להכניס אותך לבית. אנחנו פה, יש רדיפה אחרי זרים, המשטרת הזרים מאוד מחמירה, חכה רגע, הוא נכנס, ויוצא עם איזה שטר של נדמה לי 100 אנגה, ונותן את השטר. אז אני לקחתי את השטר וקלטתי אותו, והלכתי. זאת הייתה הרוח של רוב היהדות. אז, בהונגריה. היו גם יהודים רבים שהסתכנו ועזרו לפליטים להסתדר בעיר הרוכשת שוטרים ובלשים בכל מקום. הגעתי לבודפסט עם ניירות בכיס, קראו לי איפוי ואיגי לאס לא אשתואה. שם כזה. הייתה תנועת השומר הצייל בבודפסט. ההנהגה שלה נעלמה. לא הייתה. למה לא הייתה? חלק גדול של החברים הלך לחיל העבודה, שירות העבודה, קראו לזה, וחלק שני נעצר על ידי השלטונות. אנחנו הפכנו בעצם להנהגת התנועה ההונגרית. כאשר הגעתי לתנועה, אז היו רק בנות בהנהגת התנועות, כי כל החלוצים וכל האקטיבה של התנועות גייסו. גיסו למחנות עבודה. אנחנו לא כל כך האמנו, אמרנו, בהונגריה זה לא יקרה. התנועה הציונית הרשמית, שהיו אנשים יותר מבוגרים, הם ודאי שלא האמינו שום דבר. הפולנים אמרו לנו כל הזמן, יותר מאשר הסלובקים, אל תשלו את עצמכם. הם יגיעו לכאן והם יסחבו את כל היהודים מפה למחנות השמדה. לפי הערכתי, הייתה זאת א', הדחקה פסיכולוגית, וב', הייתה להם אמונה בכל הממשל ההונגרי, ובעיקר בהורטי, שהיא לא תיתן לנגוע ביהודים. אבל מכאן ועד המחשבה של השמדה טוטלית, או תוכנית להשמדה טוטלית של העם, הבנה כזאת לא הייתה קיימת, לא רק בחוגים של היהודים בהונגריה, אבל גם לא בקרבנו. צחקו מאיתנו. לא האמינו שזה קיים, לא יכול להיות שיש השמדה המונית. זה לא מתקבל על הדעת, זה לא אנושי. לא יכול להיות שהעם של גוטה ושל ביטהובן ושכל זה, הם יכולים לרדת למדרגה. היהדות ההונגרית שהייתה מאוד מאוד מתבוללת, שמאוד האמינה בהורטי,
בהגינות העם ההונגרי, האמינה שלהם זה לא יקרה. הם היו גם פטריוטים הונגרים. התנועה הציונית הייתה מאוד חלשה בהונגריה, הייתה מאוד שולית. וראינו גם תפקיד חשוב להתריע שצפויה סכנה קשה. זה תפקיד קשה מאוד וגם לא כל כך הצלח. וארגנו אותנו ואמרו תצאו, שתי מטרות יש לכם. המטרה הראשונה להביא את הבשורה האיומה של אסון ליהודים. תפקיד השני לארגן את הנוער, לתנועה. אני יצאתי בהתחלת ינואר 44. התגובה הייתה מתאימה. אנחנו מאמינים כאזרחים נאמנים להונגריה שזה לא יקרה. הורטי הוא יגן עליהם. מה שהיה חשוב, שמי שהולך להתחפש, שתהיה לו תעודת לידה, אבל מקורית. תעודות הלידה רשומות במשרדים מחוזיים של העיר. וכל מי שנולד במחוז מסוים, תעודת הלידה שלו נמצאת באותו המחוז. כל אדם יכול לקבל העתק תעודת לידה. בתנאי שימסור את הנתונים המקוריים. הם בודקים את הנתונים האלה בתוך ספר אף קרס, ואם הכל עונה, 5 פורינט, ומקבלים העתק תעודה. החבר שלי שנמצא בעבודה ביקש להוציא בשבילו העתק תעודת לידה. הבן דוד שלנו, קובעת שמי היי, ביקש את התעודת לידה שלו. שמו, כך וכך, נולד בתאריך, שנה, יום, חודש. הפקיד לקח את הספר הגדול, פתח את הספר, התחיל דוקטור רשימות. אני עומד מול כל מה שאתה צריך לעשות מתוך הדף הזה, לזכור 2-3 שמות. ההוא בדק את הרשימה, אומר, מצטער, הוא הנה הוא פה. יצאתי ומסרתי את השמות לחבר שלי. עכשיו יש לו כבר השם, התאריך, הכל, כל הנתונים שצריך. אז הוא נכנס ומוסר את השם, משלם את 5 פורינט, מקבל את התעודה. את העסק הזה שיחקנו איזה שבועיים ועושינו המון תעודות, מאות תעודות לידה, וזה שימש אחר כך להברחת היהודים. יום אחד יפה הופיע מימיש ואמר שיש מקור מצוין לניירות שהם נכנסו בלילה לאיזה בית דפוס והכריחו את המדפיס להדפיס תעודות. הפליטים משנת 42 כבר חיו עם ניירות מזויפים, והם היו זקוקים לאספקה סדירה של ניירות. אנחנו עבדנו בכל מיני צורות של הסוואה, פעם כאטליה לציור, פעם משרד של מפעל סויה, וכך הלאה וכך הלאה. תמיד היינו
זקוקים לאיזשהו סיפור הצבאה כדי להצדיק שמספר צעירים בגיל הצבא מופיעים באותו מקום באופן סדיר. והיו אז כרטיסי מזון, הקצבת מזון. הקצבת מזון יכולת לקבל רק אסמך תודה של הרשמה בבית או בעיר. ולא היה מה לאכול. בלי כרטיסים, כרטיסי מזון, תושי מזון, לא יכולת לקבל לחם. לא יכולת לקבל שום דבר. אז פיתחנו א', טכניקה קודם כל של קניית כרטיסי מזון. והיינו אחר כך מאוחר יותר מזייפים כרטיסי מזון. התיעוד המזויף היה חלק בלתי נפרד מהחיים. זה היה נשק מגן שאפשר להסתובב ברחובות, לשכור דירה, לקבל תעודה משטרתית, לקבל כרטיסי מזון, לעלות לחשמלית ולרכבת. העריקים מהיחידות לעבודות כפייה נזקקו לתעודות. הפליטים מסלובקיה והפליטים מפולין שלא דיברו הונגרית צוידו בתיעוד מיוחד. כל חבר מחתרת וכל פעולה חייבו הכנת תיעוד תואם ואמין. הונגריה הייתה בעצם מדינת משטרה במידה מסוימת. מי שנכנס לגור באיזה דירה, מיד להודיע בטופס שאותו אישר הממונה על הבית. שהוא היה סוכן של המשטרה בדרך כלל, ושוער חתם את החותמת, ועם זה הלכת למשטרה. וכשיצאת מהמקום גם היית צריך למלא טופס והמשטרה. מצד אחד הפליטים שחיינו בתנאים דקשים, כשהמשטרת הזרים חיפשה אחרינו ותפסה אותנו והכניסה את החבר'ה למחנות, והיהדות ההונגרית לא סולידרית ודוחה אותנו ולא עוזרת וזרה ואכזרית. אנשים פחדו מהפליטים האלה, כי היה שם המשרד המלכותי לענייני זרים, שהוא החמיר מאוד עם הזרים האלה. את מי שתפסו, שלחו אותו בחזרה לסלובקיה או לפולניה. הגיעה בחורה מסלובקיה, ואני נתתי לה את הניירות שלי, ואז קיבלתי הזמנה למשטרה. ולא הייתה לי ברירה, אלא ללכת. הוא התחיל לחקור אותי, איפה הניירות שלה, ואיפה הניירות הקודמים. אמרתי, אני לא יודעת. איבדתי, עברתי דירה, התחתנתי. והוא חקר אותי, ואני הכחשתי בשקט נפשי את הכל. הוא אמר, אני אקח אותך לרום בחוצה, שם כבר היו פליטים. אני אחקור אתכם ביחד. אני ידעתי שהיא כבר לא שם, לצערי הרב. כבר לקחו אותה לאושוויץ. הוא הלך לחפש את הבחורה, בא בחזרה ואמר, יש לך מזל, היא כבר איננה. יצאנו לרחוב, הלכנו, הלכנו, פתאום הוא אומר לי, את תעלי על האוטובוס, את תעלמי. ושיהודיה לא תעשה דבר כזה. פותחים את החלון ורואים טנקים ואווירונים נכנסים, ושמענו את היטלר צורח, נואם, והבנו שנכנסו. קשה לתאר איך שאנחנו היינו המומים, למרות שבעצם חיכינו.
יצאנו לרחוב וראינו מכוניות צבאיות גרמניות מתרוצצות הלוך ושוב. זה קשה לתאר לך, זה היה שוק לראות אותם, זה היה משהו נורא. אז הבנו שזהו זה. רצתי למשרד הארץ ישראלי להתעדכן מה קורה. הכיבוש היכה בהלם. אם אפשר לקרוא לזה כיבוש. גם את המוסדות ההונגריים וגם את המוסדות היהודים, פרט לתנועה הציונית. כל תנועות הנוער הציוניות באותו יום התכנסו והחליטו את אותה החלטה ללא תיאום מוקדם, אבל הסיכום היה זהה. מחליטים לרדת למחתרת, משנים את הזהות מיהודי ללא יהודי, במטרה להציל יהודים. המטרה הייתה מהיום הראשון לא להציל את עצמנו, את עצמם, אלא לאפשר על ידי השינוי הזהות להציל אחרים. המנהיגות הייתה עובדת עצות, כי המנהיגות ההונגרית הייתה כל החיים לויאלית עם המשטר. הרבה יותר מאשר בכל הארץ אחרת. היהדות ההונגרית ראתה את עצמה כחלק אינטגרלי של האומה ההונגרית. ומי שלא איבד את ההשתנות, זה תנועות הנוער החלוציות, שמראש התכוננו למצב כזה. המנהיגות היהודית הרשמית לא אהבו את הפעילות הציונית. הם היו הונגרים לכל דבר, הם היינו בהורתי ולא צריך לעשות שום דבר מחתרתי ולא צריך לעשות שום דבר פוליטי, חלילה וחס, כי הורתי יציל אותנו וכי המשטר, במשטר ההונגרי זה לא יכול לקרות. תנועות הנוער החלוציות יום יומיים אחרי כיבוש הגרמני נתנו הוראה לכל חבר הפעילים לרדת למחתרת. כדי לרדת למחתרת היו צריכים לקבל זהות שאולה וניירות פחות או יותר מתקבלים על הדעת. בעזרת הניירות האלה אפשר היה לעבור מהדירה הקודמת כיהודים לדירה חדשה בזהות השאולה כערים לכל דבר. זאת הייתה הפעילות הראשונה לצייד את חברי התנועה ואת פעיליה בניירות מזויפים. היו שתי משימות. האחד, לא להיכנס לשום פורמציה יהודית. לא לענוד את הטלאי הצהוב, להצטייד בניירות, בתעודות מזויפות, ולעשות תעודות מזויפות. המשימה השנייה הייתה לרכז את החברים שלנו מערי השדה, כי ידענו שבערי השדה העסק מתחיל לבעור מתחת לרגליים. היינו צריכים לארגן תאים עם אחראים על, כל אחד היה אחראי על איזה קבוצה של 5-6 אנשים. היינו צריכים להיפגש עם התאים שלנו כדי לתת להם כסף, לטפל בענייני עבודה שלהם, לתת להם כרטיסי מזון, וחילקנו את כל התנועה לקבוצות. כל הזמן הקפידו על זה שלא יהיה קשר בין האנשים ישיר, במקרה של תקלה שלא יכולו למסור כתובות. אף אחד לא, בתנועה לא ידע את הכתובת שלי, ואני לא רציתי לדעת את הכתובת של אף אחד. ידעתי שזה הביטחון היחידי שאני, שלא יכולים ממני להוציא את השם ואת הכתובת של אף אחד, כי אני לא יודע. כל המפגשים שלי היו ברחובות. גרו אנשים ביחד, לפעמים שניים, שלושה חבר'ה, מישהו נתפס, היתר עזבו את הדירה. באותו הרגע, שום חבילות, שום מזוודות, שום חפצים, זה חוק ברזל. עוזבים את הדירה. התחלנו להשיג לעצמנו גם נשק ולהתאמן. הנשק שיכולתי ללמד זה היה רק אקדחים ורימונים. אלו דברים שאפשר היה בלי מאמץ מיוחד לקנות מחיילים מהונגריה. צריך לזכור שהרקע לפעילות ההצלה היה באמונה שאנחנו צריכים לעבור תקופה קצרה יחסית, ולכן
צריך לעשות את כל אותן הפעולות שיכולות להביא להישרדות, הישרדות פיזית. התנאים הגיאוגרפיים בהונגריה היו הלא מתאימים ביותר לכל פעולי ההסתדרות. יערות כמעט שלא היו. רוב שטחה של הונגריה מישורים גדולים אינסופיים שאפשר לראות בני אדם למרחקים של 30-40 קילומטר. אז במצבים כאלה להסתתר בטבע בכלל אין לתאר. אנחנו אמרנו ככה, אנחנו פה בהתחלת 44 בהונגריה. פה צריכים קודם כל להסהיר את היהדות, שפה אנחנו עומדים ערב שואה. שנית, צריכים להתכונן. אבל למה להתכונן? זאת הייתה השאלה. ואנחנו הגענו למסקנה שקודם כל להצלה. התקיימה ישיבה עם ועדת ההצלה, שבה נקבעה המפקדה, מה שנקרא המפקדה של המחתרת. בכלל, הוחלט באופן עצמי על המחתרת. כמונו טעים, ובצורה כזאת שתא אחד לא יסכן את התא השני. וציידנו אותם בתעודות, ציידנו אותם בכסף, קבענו דרכי קשר ואמרנו איך משיגים דירה. גם לימדנו אותם קצת על כללי הזהירות, וכמובן זה לא דבר פשוט, משום ש למעשה לא התעודות הגענו על הבני אדם. רק הביטחון העצמי של הבן אדם הוא שבעצם קבע את גורלו. הונגריה מסורתית הייתה ארץ שהמולשת. הונגריה הייתה מערכת בילוש יוצאת מהכלל. וזה גם הגדיל את הסיכון. לי היה מורה, קראו לו מימיש, יצחק הרבס, הוא היה, אני קראתי לו מר מחתרת. הוא היה המורה למחתרת, לימד אותנו, חבר'ה, איך לנוע שהשוטר לא יעקב אחריך, או שיעקב אחריך, לאן להסתלק, איך להשתמש בנייר, איך להוציא את הנייר מהכיס כדי שאתה לא תהיה חשוד, שידיים שלך לא ירעדו, איך אתה מתייצב אצל השוער של הבית, שאתה צריך להראות לו את התעודה של כניסה לבית. היינו צריכים להעביר הוראות אחד לשני, שאנחנו כתנועה לא יכולנו לפעול יותר בצורה לגלית, בצורה חופשית. אין דירה שהיינו בה, דבר ראשון שהסתכלתי, לאן מוביל החלון? שידפקו בדלת, האם יש מילות מהמקום הזה, אם זה לא מלכודת עכברים. בסוף חודש מרץ בערך, פעם ראשונה נשמנו לרווחה, אמרנו, הבסיס כבר קיים. עם הצבא הגרמני הגיע גם אדולף אייכמן, עם תוכנית השמדה מוכנה ומסודרת. הצווים פורסמו מיד. לענוד מגן דוד צהוב, איסור נסיעה בתחבורה הציבורית, פיטורים ממקומות עבודה ציבוריים ועוד. באפריל 1944 ריכזו את היהודים בגטאות למעט בודפשט. שם לא הוקם גטו. מטה המחתרת הורה לחדש את השליחויות במטרה להוציא צעירים מהגטאות ולהביאם לבודפשט. השליחים נשאו בזהות בדויה כהונגרים נוצרים, והביאו איתם תיעוד מזויף וכסף עבור צעירים שהסכימו להסתכן ולברוח לבודפשט. כל הגטאות הוקמו לתקופה קצרה של ימים או שבועות לגירוש. הגירוש בוצע במהירות וביעילות שקשה לתאר, את המאמצים, את הלוגיסטיקה שהושקע
בגירוש הזה, בתנאים הקשים אז של הגרמנים, של מחסור ברכבות, מחסור בדלק ומחסור בכל. נתארגנה מיד בקהילה מחלקה לערי השדה, ושתפקידה היה ללכת לערי השדה ולהזהיר את היהודים שיש סכנה לגירוש. האפשרות היחידה הייתה להגיד לאנשים, מי שיכול, ברח. אתה רוצה ניירות, אנחנו יכולים לתת לך. כ-100 שליחים נשלחו לערי שדה ביותר מ-200 יעדים, שהפעולה הזאת בוצעה אך ורק על ידי שליחי תנועות הנוער. אף מוסד יהודי ולא יהודי לא עסק בקשר עם יהודי הפרובינציה, שהם היו מנותקים וסגורים בעיירות ובגטאות. אני עצמי גם הייתי שליח כזה. אנחנו מדברים על מאי 44. הגעתי למטסות והתחלתי לטייל באזור הגטו. שמתי לב שממול לכניסה לגטו יש רופא שיניים עם שם יהודי, ששם עומדים, מחכים בתור. נכנסתי, חיכיתי בתור לרופא. הגעתי בתור, נכנסתי אליו, אמרתי לו מי אני ולמה באתי. הוא אמר, תראה, אין שום סיכוי שצעירים פה אמנם יקבלו את ההצעה שלך. הם לא ירצו לעזוב את המשפחה. הם לא מאמינים. לכאורה אסור לו לדבר איתי, והוא היה צריך לקחת אותי ולמסור אותי למשטרה. את זה הוא לא רצה לעשות. מ-12 השליחים לא כולם חזרו, היו כאלה שנפלו באמת בידי הז'נדרמריה. רובנו חזרנו, והאינפורמציה שהייתה, הייתה כמעט אותו הדבר בכל המקומות. היהודים נאבקים קשה יום יום עם הגזירות החדשות, אין להם, הם מושפלים עד עפר, אין להם כוח נפשי אפילו לחשוב על בריחה, על לעשות משהו, משום שהמאורות היו כל כך מהירים, כל כך בלתי צפויים, כל כך מתאים כל הזמן, הם עדיין האמינו שיש מה להפסיד. שלחו אותי ועוד מישהו לעיירת גבול, איפה שהמשטרה ההונגרית מסרה את הרכבות לידי הגרמנים. והקרנות האלה היו סגורים, הרמטית, כמה ימים עם מים, בלי אפשרות לצאת, בדרך כלל 70-80 אנשים, זקנים וטף, בתוך עיקרון כזה, אפילו לנשום בקושי אפשר היה. ופתחנו כמה קרנות, אמרו, קחו כסף, קחו לירות, תזרקו לירות, תנסו לעזור הבית. אז אמרו, אם לא תסגרו בחזרה את הקרנות, אנחנו נצא לשאול עם הגרמנים. אלה אנשים שראו מה עושים איתם. אני חושב שזה שבועיים, לא יכולתי לדבר אז עם החברים, הסתובבתי כמו מסומם. היו כאלה שהצלחנו להביא אותם לבודפשט, הצלחנו להשיג להם דירות עם הניירות האלה, והיו כאלה שאמרו הם פוחדים, הם לא רוצים, או ההורים שלהם אמרו, איפה לאן שאנחנו הולכים, גם הם יבואו איתנו. זה מין פטליזם כזה להאמין בזה, וזה כל מול אותו הייאוש שבעצם אין מה לעשות. גברים אינם, האוכלוסייה היא עוינת ברובה, מנגנון המשטרתי ההונגרי, שהוא היה מבוסס כבר עשרות שנים לפני זה, כן? בכל בית ישב סוכן שלום של משטרת הונגריה. זה היה
אחד ההסברים המעמיקים ביותר להתנהגותם של אנשים באותה התקופה, קשר העמוק הזה, משפחה, היה קשה מאוד להחליט לבן לעזוב את הוריו, והיה קשה מאוד להגיד למישהו שיפרק את משפחתו. לא פעם שואלים, איך זה יכול להיות? אז למה לא ברחת? אז למה לא קפצת? אז למה לא יצאת? אתה צעיר וזהו. כשהאימא צועקת, דוד, אל תלך, מה שיקרה איתנו יקרה גם איתך. איך הוא יכול היה לעזוב אותם? תוך 6 שבועות בלבד, הובלו מאות אלפי יהודי הונגריה תושבי הפרובינציות בקרונות בהמות אל תאי הגזים והמשרפות. הכפרים הקטנים, העיירות הצבעוניות וערי המחוז השוקקות התרוקנו מיהודים. בבודפשט נשארו כ-200,000 יהודים, חלקם מרוכזים בבתים מסומנים בכוכב צהוב, וחלקם נשארו בדירותיהם עם טלאי צהוב וללא פרנסה. הגרמנים הגו את הרעיון, את הביצוע, ישיר להונגרים. לא הגרמנים הגלו את היהודים, אלא הונגרים. חיילים, שוטרים, ז'נדרמים, הונגרים, הם שהיו ממונים על כל נושא השואה. לא הייתה רכבת גרמנית. הגטו אורגן על ידי ההונגרים. בראשית 1944 התארגנו תנועות הנוער החלוציות שפעלו בהונגריה, השומר הצעיר, דרור הבונים, מכבי הצעיר, הנוער הציוני, בני עקיבא וביתר, למחתרת הצלה אקטיבית. הם עסקו בהצלת יהודים בתעוזה, עורמה וסיכון חייהם עצמם. הקימו בית מלאכה לזיוף תעודות שהנפיק כ-120,000 מסמכים אשר שימשו את הפעולות החשאיות. מעשי ההצלה התרכזו בבודפשט ובמחנות של שירות העבודה שהיו פזורים ברחבי הונגריה. תחילה הבריחו אלפי יהודים לרומניה, חלקם הגיעו לארץ עוד באותה השנה. עסקו בפעילות קדחתנית בבית הזכוכית, בהפצת עשרות אלפי כתבי חסות מזויפים, הקמת עשרות בתי ילדים בהם קלטו וחינכו כ-6,000 ילדים שנקראו ממשפחותיהם, דאגו להספקת מזון וחומרי הסקה לבתי הילדים, לבתים המסומנים, לתושבי הגטו ולאלפי היהודים שהתחברו בבית הזכוכית. התחפשו לאנשי מפלגת צלב החץ, חמושים, והצילו יהודים ממוות בעירייה אל הדנובה. סייעו בידי המחתרת ההונגרית, שחררו חברי מחתרת מבתי סוהר ועשו כל שלאל ידם כדי להוציא יהודי ועוד יהודי מציפורני הנאצים. הם עשו זאת ללא כל הוראה או הדרכה מבחוץ, רק בצו מצפונם היהודי אנושי. 44 זה הייתה תקופה, זה לא שנה, ועם המון אירועים ועם מאבקים, ועם הרבה ניצחונות קטנים, ועם הרבה עבודות גדולות. האם קידוש השם, או קידוש החיים? ואנחנו בהחלט החלטנו קידוש החיים. כשיש אפשרות להבטיח חיים, אז זה תפקיד אדיר.